קופה של באסל, בית דיסקו. סטייק 3. עכשיו לאט לאט הוא מתחיל לעשות כבר, הוא מתחיל להתקדם. בואו נראה את המספר שהוא עושה. 12-4. איזה מהירות? 12-4 להעלאה קדמית, זה פשוט יפה מאוד. אנשים לא מבינים כמה זה מהיר משלישי והלאה. הלאה, שד עם הסיאט עם 800 כוח, 700 פלוס כמעט 800 כוח. ולידו יותם קריסטל עם הבונוס